שלום עליכם, אשריכם, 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 חיילי ישראל, אנחנו אוהבים אתכם, עם ישראל אוהב אתכם, מברך אתכם, מה שאתם עושים כדי להקות את אויבינו ושונאינו, כל מי שבשם חייל ישראל יכונה, אפילו אם רק בשקם, אשרה ואשרי חלקו. אם אתה עושה, אתה חלק מהצבא הזה שמגן עלינו, מגיע לך את כל החיבוקים והנשיקות מהקדוש ברוך הוא. שאתה מגן על הבנים שלו. ממש. כך כתוב, שמי שבא לעזרת השם, לעזרת השם בגיבורים, הקדוש ברוך הוא מברך אותו. אשריך אחי. אנחנו גם רואים, ברוך השם, איזה ברכה עצומה, שאין דבר כזה בעולם. 3,000 טילים, אנשים, לא יודע לקרוא להם אנשים, אלה מעזה. הרוצחים האלה מעזה ירו עלינו להשמיד, להרוג, לאבד אנשים, נשים, וטף. התפללו שיבואו על בית הספר ועל בית החולים, ועל להשמיד משפחות. ואתם, חיילי צה"ל, הצלחתם לעצור את כל הטילים האלה, 99% באוויר. רק 30% שנפלו עליהם והרגו אותם, זה לא באשמתנו שהם כאלה טיפשים. 30% מהטילים שלהם נפלו עליהם. ודעו לכם, עוד יאשימו אתכם בטילים שלהם שהרגו את אותם. רוב אלה שנהרגו בעזה זה מהטילים שלהם, לא שלכם. אתם קדושי עליון. כל שונאי ישראל ינסו להאשים אתכם. אתם קדושים, טהורים, מתוקים, אהובים, אהובים, אהובים. דעו לכם, הנה אני פה רב, אומר לכם בבית כנסת. בן של הרב אליהו, שמעתם? אומר לכם, אין עליכם. תבורכו, תבורכו, תבורכו. מי שדבר עליכם ראה שהקדוש ברוך הוא ימלא פיו באפר. ואתם תבורכו עד בלי די.